טוב, אנחנו עושים פה אנבוקסינג למכשיר כושר שאני אפילו לא יודע איך קוראים לו, וזה אמור לשרוף קלוריות איכשהו. איך קוראים לזה? קרבון. קרבון, אוקיי? קרבון, יש כאן הוראות הפעלה ובטיחות. זה מכשיר שאמורים לעמוד עליו, לרקוד עליו, לעשות עליו פעילות אירובית, או אפילו לא לעשות פעילות אירובית, וזה פשוט אמור להרזות או... יש לזה שלט. מגיע עם שלט, מגיע עם... פעילות אירובית. זה השלט של זה. פשוט עומדים על זה ומפעילים את השלט, עושים פעילות. הנה, ככה זה נראה. קרבון, הוא די כבד האמת היא. מכשיר די כבד. יש כאן תכנות, פרוגרם, תוכניות, התחלה. בכל הנתונים. זה מכשיר לחיטוב ועיסוי רוטט לשריפת קלוריות מוגברת. כתוב עיסוי. לחיטוי ועיסוי, הרזיה וחיטוב עם רמקול בלוטוס מופנה. שזה רמקול בלוטוס מופנה, אז כנראה אפשר לשמוע מוזיקה תוך כדי האימון על המכשיר הזה. בואו ניתן פה מבט מהצד. טוב, נראה אם נשרוף קלוריות עם זה. תודה שצפיתם, מי שעדיין לא נרשם לערוץ מוזמן להירשם. תודה ונתראה בסרטון הבא. טוב, כמו שאפשר לראות גם כאן, יש כאן את החיבור של החשמל, שזה כמו כבל של מחשב, כפתור הפעלה, ויש פה כניסות USB למכשיר. כמובן שהוא מגיע עם הוראות הפעלה, אז אתם יכולים לעבור בצורה יסודית על הוראות הפעלה. וכאן אתם רואים שיש כאן כל מיני חספוסים כאלה, כל מיני נקודות כאלה, שזה כנראה הקטע שעושה את העיסוי לכפות רגליים. במכשיר.